היי אלן, היום אני אדגים לכם איך לעשות אפקט גליץ' בפרימייר פרו בלבד, בלי לצאת לאפטר ובלי שום פלאגינים. בעזרת גליץ' אפשר לעשות גם טרנזישן וגם סתם להוסיף איזשהו קטע ויזואלי יפה לוידאו. כדי לעשות את האפקט אנחנו נצטרך לקחת adjustment layer ולשים אותו מעל השוטים. כמו שיש לי כאן בטיימלנד, יש לי פה שוט ראשון של אוטו, ואז שוט נוסף של אוטו נוסף במקום אחר. ואני רוצה שבין השוטים יהיה איזשהו transition יפה של גליץ'. אז נחתוך את ה-adjustment layer, נלך ל-effects, video effects, immersive video, ו-VR chromatic aberration, שזה כביכול עושה RGB split, ואני שם את האפקט הזה על ה-adjustment layer. עכשיו, בגלל שאנחנו נרצה שהאפקט יתחיל כביכול כשלא רואים אותו ואז הוא מתגבר ואז הוא נעלם עוד פעם, אז אנחנו נלך לאפקט עצמו ויש לנו פה כתוב aberration red green blue שזה כביכול ה-channels, אנחנו פשוט נלחץ על לשון עצר, נעשה 0, 0, 0, תעשו על הדרך, תלחצו על ה-follow distance, נצטרך את זה בהמשך ותלחצו גם על ה-Auto VR Properties, אתם תבינו למה. אוקיי, אז ככה, נתחיל. מתחילים מהאפקט הזה כביכול שהוא לא קיים, RGB על 0.0.0, הולכים שתי פרמים קדימה, או אפילו 3, זה לא משנה, ופשוט מתחילים לשחק עם ה-Channels, פשוט מעיפים אותם לאיפה שבא לכם. ואז הולכים לאמצע, איפה שיש כביכול את ה-Cut, מזיזים עוד פעם, או הולכים כמעט לסוף, איזשהו שלושה פריימים לקראת הסוף, עוד פעם משתגעים עם המספרים, ובפריים האחרון אנחנו מחזירים הכל לאפס. עכשיו כמו שאתם רואים יש כזאת באמצע בועה, כדי להוריד אותה אנחנו נעשה בפריים לייאאוט, אנחנו פשוט ניקח סטריאוסקופיק אובר אנדר, וזהו זה יסתדר. אם אתם רואים שכביכול האפקט לא מספיק חזק בשבילכם, אתם יכולים ללכת ל-Fallout Distance ולשים את זה על 100, זה כזה יעצים את ה-Split. ועכשיו, אבל בגלל ששינו את זה ל-100, אז בואו נעשה גם בסוף, נשים את זה על 50, וגם בתחילת ה-Adjustment Layer, זה כבר על 50. אז בואו נראה מה יש לנו. מגניב. ואם אנחנו נרצה להעצים עוד את האפקט, אנחנו יכולים לעשות Invert. invert ל-channels, כל שתי פריימים או פריים אחת, אז נלחץ על השעון 10 של ה-fall-off invert, נלך שתי פריימים קדימה, נשים V, עוד 2 נוריד, עוד 2 וכך הלאה. זה לא משנה מה אנחנו נעשה, זה glitch, אז זה ייראה טוב בסופו של דבר. טוב, עכשיו בוא נראה את האפקט שלנו. מצוין. כמובן יש פה את ה-Vertical View ו-Horizontal View, מה שזה עושה בעיקרון זה מחלק את המסך לשתיים, כי לקחנו Over ו-Under, אבל לדעתי זה לא נראה יפה, אז פשוט לא נוגע בזה, וכמובן שיש לכם את הסטריאוסקופי Side by Side, שזה עושה אותו דבר כמו Over and Under, רק כביכול לצדדים. זה גם לדעתי קצת too much משוגע, אז פשוט ניקח את ה-over ו-under ונחזיר את ה-values למה שהיה לפני זה, ויש לנו אפקט מגניב. ועכשיו אני אראה לכם עוד איזשהו אפקט גם של glitch, גם מאוד נחמד, אז בואו נראה. ובשביל glitch הבא אנחנו נצטרך עוד פעם adjustment layer, זה אפקט של, גם של transitions, נלך ל-immersive video ונשים VR projection. נלך לתחילת ה-adjustment layer, נלחץ על השעון עצר של pan, נלך לפריים אחד לפני ה-cut, נשים 180, פריים הבא בקאט עצמו נשים 180, ובסוף ה-adjustment layer נשים 0. ומה שזה יוצא עכשיו זה פשוט דוחף לנו את הפריים ונכנס פריים הבא. כדי להשלים את האפקט אנחנו נשתמש ב-VR Digital Glitch, שזה נוסיף לו קצת distortion כזה מגניב, נוריד את ה-Auto VR Properties, ניקח גם את ה-Stereoscopic Over ו-Under, בתחילת ה-Adjustment Layer נלחץ על לשון 10 של Master Amplitude, נשים 0, בקאט עצמו נשים 100, בסוף של ה-Adjustment Layer נשים 0,
נלך ל-distortion, ופשוט נתחיל להשתגע עם מה שיש לנו כאן. כמובן, בגלל שזה הולך משמאל לימין, אז ציר ה-X הוא יהיה הכי רלוונטי, אבל אם אתם תרצו עוד משהו להוסיף, למה לא? אף אחד לא אוסר עליכם. אם זה נראה טוב, זה עובד. אז בואו נראה מה יצא לנו. מגניב. מאוד מגניב. מאוד מוסיף ייחודיות לטרנזישן עצמו. מקווה שתצליחו לעשות את זה גם בעצמכם, ונתראה פעם הבאה. להתראות.